בטריק נקודה 2. במסגרת העבודות הוקם מחלף מטרבני חדש, בעוד מספר ימים צפוי להיפתח גם הקטע המזרחי של הפרויקט, שאורכו כ-4 קילומטרים, ובו מחלף גדרה החדש. כחצי מיליארד שקלים הושקעו בבניית כביש 7, העבודות החלו באוגוסט 2011. ויש כאן טעם בדבריך, אבל יכול להיות שיש דברים שאתה צודק בהם, בנקודתי, אבל הצורה שאתה בא ואומר אותם, שאתה לא מכיר את כל העובדות, כי גם אני לא מכיר. זה פשוט סתימת הפיות הכי משוכללת ששמעתי בחיים שלי. אתה יודע, לא מכיר את כל העובדות, אתה יכול לדבר. לא, אני אמרת לי לפני זה, אתה אמרת לי לפני זה שבגללי יאבדו את השלטון הימין. נכון. אני אומר לך שהשמאל יקבל את השלטון בפעם הבאה, כי הרבה ימנים יבינו שהימין לא מסוגל לנהל פה מלחמה כמו שצריך. הוא יגיד לעצמו שאני רוצה שלום, אני אצביע לימין, כי אז אפשר לעשות ויתורים ולעשות שלום, ושאני רוצה מלחמה אמיתית, והציבור רוצה מלחמה אמיתית, הציבור בישראל הוא נפלא, הוא עולה חוסן מדהים, הצבא שלנו הוא צבא מדהים.
כל דבר כזה ולמדתי איך שהוא תמיד. الوان الزيت وأهو أطلع لدهان ممكن تروح بالزيت
نحط شوية زيت زيتون على قطعة قماش ونطفي المنطقة الملوثة فيها بقع إذن زيت أو طلاء. שרפ, איטאצ'י, בקו ואלקטרה. במחירה ינקנו הנחות ענקיות, גם כפל מבצעים וגם כפל הנחות. מחירה מיוחדת של מקררים עכשיו ברשת מחסני חשמל. רוצים לקנות רכב חדש או מולד ראשונה? מוטורינס, הליסינג הפרטי שמשאיר לך יותר רבי. It's so much fun.